Take one. אני מיכל יוקלה, אני אדריכלית, בת 46, בוגרת הטכניון, תואר ראשון ושני, תל אביבית, אמא לאלון ואורי. יש לי משרד אדריכלים, עוסקת בתכנון, בהוראה, במחקר. הגעתי למקצוע הזה בטעות, וזאת הטעות כנראה הכי מוצלחת של החיים שלי. בכל שנות ההתבגרות שלי תמיד היה לי מאוד מאוד ברור שאני הולכת להיות עורכת דין. גדלתי בבית מאוד מאוד הישגי, ואז נרשמתי ללימודי משפטים בתל אביב, והיה מאוד קשה אז להתקבל למשפטים. אז הייתי צריכה להירשם לעוד משהו, ליתר ביטחון, ונרשמתי לאדריכלות בטכניון. לא ידעתי מה זה בכלל. אז ידעתי שיש מקצוע כזה, ראיתי אנשים כאלה בסביבת החברים של ההורים שלי, הם נראו לי די מגניבים. אז נרשמתי. בזמנו היו מבחני כניסה לפקולטה. קיבלתי את הציון הנמוך ביותר האפשרי בשביל לעבור. אני לא זוכרת אם זה היה 60 או 65, זה היה ממש על הקסקס. ואז כשהתקבלתי לשניהם, פתאום הבנתי שהוריי שגרים בתל אביב, לא רחוק מהאוניברסיטה, המשמעות שאם אני אתחיל ללמוד משפטים, תהיה להישאר לגור בבית עם ההורים. והייתי כבר בשלה לצאת, ואז פשוט הגעתי לטכניון. התחלתי את הלימודים ולא ידעתי מה קורה מסביבי. זאת אומרת, לא הבנתי כלום, פקולטה מאתגרת, זה עולם חדש של מושגים. באמצע השנה הראשונה פרשתי. עזבתי, ואז החלטתי לתת עוד צ'אנס וחזרתי. אני יכולה להגיד בפה מלא ששנה ראשונה, שנייה וחלק נכבד משלישית עדיין לא הבנתי מה קורה מסביבי, אבל אז האסימונים התחילו ליפול. בגלל זה אני גם נורא אוהבת ללמד שנה שלישית ורביעית, כי זה השלב שהאסימונים מתחילים ליפול, ואתה רואה אצל הסטודנטים איך הדברים כזה מתחילים. סיימתי את הלימודים זוכת פרס רייסקין, שהוא הפרס הכי נחשב כאילו בפקולטה. אז התחלתי פה וסיימתי פה, וזה באמת חוויה יוצאת דופן. אני באמת מרגישה שכאילו גוף הידע שלי, הבסיס שלו פה. עבדתי אצל רני זיס אדריכלים, משרד מוביל ומאוד מאוד טוב, אדריכל מוכשר בטירוף. רני שלח אותי לפני 15 שנה בערך לניו יורק, להקים את הסניף הניו יורקי שלו. הייתי ראש צוות תכנון של מלון פלאזה. זה היה חוויה של פעם בחיים, השנים הכי טובות שלי. מקצועית, אישית, חופש, אין דרך לתאר את התקופה הזאת. עוד הייתי פחות מ-30 וניהלתי את צוות התכנון של מלון פלאזה בניו יורק. הייתה לי אפשרות להישאר שם, אבל החלטתי לחזור. אני מאוד קשורה למשפחתי וחבריי, וידעתי שאם אני אשאר שם עוד קצת, אז אני כבר לא אחזור לעולם. וידעתי שאני רוצה להקים את המשפחה שלי פה. חזרתי מניו יורק וקצת הרגיש לי קטן זה מעליב, אבל זה לא קטן, זה פשוט אחר. וידעתי מאוד שאני רוצה לעשות משהו משמעותי, ולא ידעתי בדיוק מה, אז התחלתי ללמוד תואר שני. אצל רני, מה שתכננתי היה מגורי יוקרה, דירות יוקרה ופאר לאנשים שידם משגת. ואז עשיתי קורס מדיניות דיור אצל דוקטור אמילי סילברמן. פתאום התחילו ליפול לי אסימונים על הקשר בין חברה ותכנון, חברה וארכיטקטורה, העובדה שאני מתכננת דירות למיליארדרים, ואז הבעלבתית שלי מעלה לי את השכר דירה, אז כנראה שיש קשר בין הדברים. עזבתי את המשרד של רני, הקמתי את המשרד שלי. אני עוסקת הרבה בדיור בר השגה, בתכנון חברתי, בעבודה עם תושבים, עם קהילה. אנחנו עושים דברים נורא מגניבים במשרד, נורא כיף אצלנו. היום הפקולטה שלנו פורצת דרך בהקשר שהיא נותנת תואר שני. עושים 6 שנים ומקבלים תואר שני, זה המקום היחיד בארץ שנותן את זה. גם בתור מעסיקה שמקבלת סטודנטים שבאים להתראיין ובוגרי מוסדות שונים, לא להעליב אף אחד, אבל באמת ההכשרה המקצועית פה היא ברמה מאוד מאוד גבוהה. זאת אומרת, אני נורא אוהבת סטודנטים של טכניון. צד השני אני אומרת שהיום יש הרבה יותר נשים סטודנטיות. היית חושב שאולי זה סימן טוב, כי המקצוע פתח את דלתותיו לנשים, אבל זה לא המצב. המצב הוא שמעמד האדריכל מאוד מאוד נחלש, ופחות ופחות גברים רוצים להיות אדריכלים, כי הכסף לא ממש נמצא שם, ולכן זה הופך להיות מקצוע יותר נשי. וזה לא סימן טוב למקצוע. ואחד הדברים שמאוד חשובים לי, זה המעמד של המקצוע ועתיד המקצוע והכוח של נשים מובילות במקצוע ולא מתוך ברירת מחדל כזאת. אני רוצה להגיד להן מה שאני אומרת לביתי בת 9, ומה שאני אומרת לאדריכליות בצוות שלי, שאין שום דבר שאתן לא יכולות לעשות. סמנו מטרה ועופו עליה. ולימודים בטכניון הם קלף ממש טוב להתחיל את התעופה הזאת למעלה ולכבוש את העולם.